זו את הנוכלת הזאת שגורמת לאנשים למכור ולדחוף לנו דברים. השבוע מסרתי הרצאה והגיעה תלמידה באיחור משמעותי, כאילו נכנסה ככה בעצבים, את יודעת, שיעור של שיווק מחירות, הרצאה של 4 שעות, אמרתי לה שלום, הכנסתי אותה מאוד מאוד יפה, והמשכתי בהרצאה על המחירות. פתאום התפרצה על הדברים שלי והתחילה לצעוק בעצבים. אוקיי, זו את הנוכלת הזאת שגורמת לאנשים למכור ולדחוף לנו דברים, ועכשיו אני מבינה את כל הפסיכולוגיה שעומדת מאחורי זה, ואיך את עושה את זה, ואני לא אתן לזה יד, והיא ממש ככה כעסה והייתה נסערת. ושאלתי אותה, רגע, גם את אוכלת דברים, גם את הרי בעלת עסק, מה את אוכלת? והיא כזה הייתה בהלם, אמרה לי לא, אני לא אוכלת, אני בעצם עוזרת ללקוחות שלי. אמרתי לה, אוקיי, למה אנשים מחירות אחרים אוכלים? ובעצם גילינו שיש לה סיפור מאוד כואב מההורים שלה, שדחפו להם דברים שלא היו נכונים להם. וברגע שהיא הבינה שהיא לא תהיה כזאת, היא נביאה וכל המשך ההרצאה הייתה אחרת, ובסוף היא באה ונתנה לי חיבוק ואמרה לי תודה רבה, זה היה שיעור מדהים.